שלום לכל מאזיני רדיו קסם, כאן בלדי אולר, בתוכנית שיחה בין מוזיקאים. אנחנו משדרים מן המכון הטכנולוגי, HIT, מחולון. על הביצוע הטכני היום יש לנו את מנהל התחנה, מר משה ירונסקי, והאורחת שלנו היא היום דפנה דה פריס. דפנה, שלום לך. שלום. מה שלומך? כאן נפלא. בואי, דבר ראשון, אני מניח שזה מסקרן את המאזינים, מאיפה בא השם דה פריס? וואו, זה ייקח, צריך עוד שעה של תוכנית. אוקיי, אין בעיה, יש לנו זמן. זה שם שקיבלתי מנישואים. שם אריסטוקרטי. כן. אוקיי. מפריז. מה הרעיון? זהו, כאן זה נסגר. אמרת שעות, התכוננתי כבר לשעות, פיניתי שעות שלמות. כן, זה מאוד, מאוד מעניין. לא, באמת, את היית בצרפת? כלומר, איפה נולדת? לא, אני נולדתי בארץ, אני חמישה דורות בארץ. Mm-hmm. השם הזה הוא מנישואים. כך היה בפריז, שם המשפחה של הבעל. של הבעל, כן. והוא בעצם אנגלי, אבל במקורו מצרפת, והם קיבלו את התואר דה מהמלך בזמנו. אוקיי, יש להם אפילו מכתב במשפחה, בארכיב של המשפחה מנפוליאון, כשהוא היה על אחד מהאיים, אני לא זוכרת אם בסנט הלן או באלבה, אבל כן. טוב, משה, תכין עוד ארבע שעות תוכנית. בסדר, יפה מאוד. אז עכשיו, אני מבין שהקונספציה של היצירה שלך, את כותבת חומרים, כלומר, גם תכנים מילים, גם מלודיות. אכן. איך זה התחיל ו... את יכולה ככה לתאר לנו את הדרך שעברת? אני אשתדל לא לעייף את השומעים ולהגיד רק ששירים כתבתי עידן ועידנים, מזה עידן ועידנים, ומוסיקה איכשהו זה כמו איזה סוג של קסם, זה קרה יום בהיר אחד, אני לא מוסיקאית, אני לא מנגנת על אף כלי, פשוט יום אחד התנגנה לי מוסיקה לשיר רקוויאם לגננית. כן. שזה השיר הראשון שלי בעצם. כן. ואז אמרתי, וואלה, יש פה איזה משהו, והקלטתי. התחלתי להקליט פיסות של מוסיקה. ואז... התחלת לגבות את התכנים במין מלודיות כזה. במין מלודיות. כמו שבא לך באופן טבעי. ואז עבדתי עם מוסיקאי, אני מעצבת גינות, גננית. אוקיי. והוא אמר לי שיש לו צוות נפלא, וזה הצוות שאני עובדת איתם עד היום. והוא באמת... ואז אני מניח שעבר... וכך זה התגלגל. כן, אנחנו נדבר על זה אחר. וקיבלתי את הפידבק שהמוסיקה שלי היא שווה. נו, יפה מאוד, תכף. אז בואי, אני מציע שבשלב הזה נאזין לאחד השירים, ארמון של נטיפים. כן. רצית להקריא משהו לפני השיר? אני יכולה להקריא את המילים, כי המילים, כן, זה... את יודעת מה, בואי נלך על זה. נלך על זה. תקריא ואחר כך אנחנו נשמיע את השיר. בסדר. טלטלי הכסף של הים פגשו בחוף. פה ושם גורפים בדרך רגע בן חלוף. יש חלום ילדות, יש מלך, ילד מאוהב. אין לו ראש לחתר, רק לטלטלי זהב. טלטלי זהב ונמש וגומה של חן. היא עם דלי ביד רוחנת, ראש פוגש בראש, גל חצוף היא צוהלת, והוא מביא מקוש. הוא חופר והיא אורמת, כך צומח תל. היא פוקדת כמו מלכה, והוא כבר מתבלבל. הוא מתחיל עם הצריח, היא רוצה מגדל. גם חומה ושער ושני דגלים מעל. על ארמון של נטיפים, שניהם זורים צדפים. הוא מפליג עם סיפורי אביר ודרקונים. טלטלי, זהב ונמש וגומה של חן. הוא נחפז, קונו אז, לחפור לה תעלות מגן. טלטלי הכסף של הים פגשו בחוף. עוד ארמון ילדות של מלך רגע בן חלוף. אל קרבם גרפו בשצף ממלכה שלמה. ובא נאור החשק אל הים כמו ילדה. הוד מלכות איבד הילד, גם איבד ארמון. גם מלכה שרצה אל חיקו של פוסדון. טלטליו של אל הים גורפים מכל וכל. החלום נותר תמון בכל גרגר של חול. נפלא. עכשיו נראה איך זה יישמע כשהוא מקבל לחן, עיבוד והפקה מוזיקלית. טלטלי הכסף של הים פגשו בחוף. פה ושם גורפים בדרך רגע בן חלוף. יש חלום ילדות, יש מלך ילד מאוהב. אין לו ראש
ראש לכתר רק לטלטלי זהב. טלטלי זהב ונמש וגומה של חן. קטן רוחנת ראש פוגש בראש גל חצוף היא צוהלת והוא מביא מקוש הוא חופר והיא עורמת כך צומח תל היא פוקדת כמו מלכה והוא כבר מגדל גם חומה ושר ושני דגלים מעל על ארמון של נטיפים שניהם זורים צדפים ומפליג עם סיפורי אביר ודרקונים טלטלי זהב ונמש וגומה של חן ונחפז עוד ארמון ילדות של מלך רגע בן חלוף אל קרבם גרפו בשצף ממלכה שלמה ובנאור החשק אל הים כמו ילדה שרצה אל חיקו של פוסדון טלטליו של אל הים גורפים מכל וחול אך חלום נותר תמון בכל גרגר של חול יפה מאוד. דפנה, מי הזמרים ששרו? עמית פישביין ויונתן בלומנפלד. כן. וההפקה המוזיקלית, העיבוד? הלל מורן, דני פיינד עיבד, ואורי קדשי גם כן הפיק והיה מנהל המוזיקלית. כן. וגם אני שומע שם נגינה מאוד יפה. כן, יש הרבה נגנים. גלריה שלמה של נגנים. טוב, אנחנו לא נתחיל עכשיו... אתה רוצה להיכנס לכל הנגנים? לא, אין צורך, אין צורך. אני רק רוצה לדבר קצת על השיר, כי קודם כל, לדבר קצת על הים. הים יש לו תפקיד מאוד חשוב אצלי בחיים. כן. והשיר הזה הוא בעצם געגוע לתום ילדותי. כמובן, הוא מתרחש בחוף הים, אני, יש לי את היכולת הזאת באמת לחזור ממקום סבא שנים נקרא לזה, לילדות, ובאמת להרגיש את כל הכאב שחשנו כילדים, הילד שהוא בעצם כאן השחקן הראשי, הוא בונה ארמון למושא אהבתו, למלכתו, והים גורף את הארמון, והיא בוחרת בים, בחיקו של פוסידון. אבל אני... כילדה שאהבתי להתפלש בחול החם והרח, עדיין אוהבת לעשות את זה. אני מזיזה את השנים הצידה ומתפלשת בחול, כי אני מאמינה
החלום, כמו בשיר, תמון בכל גרגר של חול. זה מה שנשאר. אוקיי, אוקיי. תגידי, את מקיימת מופעים גם? אני רוצה לעשות את זה. אני צריכה קצת לשנס מותניים בשביל זה, כי זה קצת מסובך, מאחר ויש כל כך הרבה מוסיקאים שמעורבים בכל השירים שלי. אני משתפת גלריה מאוד גדולה של מוסיקאים, וכל שיר שרים זמרים אחרים. אבל אנחנו נעשה את זה. תראי, ברור, עכשיו כשאת עושה הפקה כזאת לאלבום, אז את יכולה הרבה נגנים, ולפי התקציב את יכולה לפרוס את זה, וכל שיר נגן, אבל אם את מכינה ורסיה למופע, אני מניח שתמצאי ורסיה מצומצמת לזמר או זמרת, שהם יהיו המבצעים נניח של החומרים, נגנים בהתאם לצורך, ואת יכולה להיות להקריא את הדברים כמו שאת מקריאה אותם לפני השירים, ועוד להסביר אולי דברים חשובים. העניין הוא באמת שכל שיר, ואנחנו נראה את זה בהמשך התוכנית, יש לו איזה פן ואופי אחר, שלכן גם היה, יכולתי באמת לשלב זמרים שונים ב... אוקיי, אוקיי, תמשיך איתנו, אני פשוט רוצה לראות שהטכנאי נמצא איתנו, כי רצינו את השיר הבא להשמיע ממנו, אבל הוא לרגע יצא מהחדר, אז אם לא, אנחנו נשמיע שיר אחר ואחר כך... ואז נחזור לים? כן, כן, לשיר, לא, לשיר הזה שרצית להשמיע. חברות של קיץ, אולי יש לך את זה. לא, אין לי את פה חברות של קיץ, זה נתת... למה הוא נטש אותנו? לא נורא, לא נורא, אנחנו נשמיע שיר אחר. רווקים, לא. רקביהם? לא. נשים בסוף, זה נורא עצוב. אז תני לי שם של שיר, אישה יושבת מאוזנת. אישה יושבת מאוזנת, כן. בואי, מה יש לך לספר על השיר הזה, אישה יושבת מאוזנת? רגע, חכה, קודם כל, אני, רגע, אני אפתח את הג'וק. אישה יושבת מאוזנת, אוקיי. לדבר, תקסי לי סימן מתי. כן, המיקרופונים פתוחים כל הזמן. וואלה. ודאי, ודאי, לא דילי צודות מדינה. התקלת אותי. לא דילי צודות מדינה, הכל בסדר. אוקיי, אז כן, את השיר אישה יושבת מאוזנת, הוא עבר איזשהו תהליך מוזר, כי בעצם זה היה לי טקסט של שורה מאוזנת, מכאן בא השם, שורה מאוזנת, שכתובה על אישה מאוד סגורה, שיושבת עם ברכיים צמודות, ולא נותנת לאף אחד להתקרב אליה, גם לא לעלעל בדפיה. אבל השיר הזה עבר מהפך אחרי שנים, האישה הזו, אישה בשלה כבר, שספגה חוויות, ובקיצור, טיבלתי את השיר הזה בהרבה מאוד קטעים שהם סוערים, והאישה עברה תהליך, היא כבר רוצה שיעלעלו, לא רק יעלעלו בדפיה, אלא יקראו את כל הספר, כי היא שווה הרבה, היא כולה מילים ומפת דרכים, התפקיד בשיר הזה, הם בעצם, יש כאן די איזון, כי גם הגבר פה חשוב, זה לא שהוא נמוג פה בין כוחניות של איזו אישה, הוא גם, הוא ההלך בדרכיה, הוא מאור לפני עיניה, אבל היא מפת דרכים. להקריא את השיר? למה לא? יאללה. בבקשה. אישה יושבת מאוזנת, מחכה לך. כריכה נוקשה, אותה, חובקת, מחכה. ספונים ימיה בין דפיה באלפי מילים. זיפי גברים חרצו פניה כמפה דרכים. אתה ההלך בדרכיה, אתה מאור לפני עיניה, אתה יובל לספתותיה, היא מפה דרכים. אתה מצפן בלילותיה, אתה פועם ברקותיה, אתה הצחוק, אתה גם דמע, היא אלפי מילים. אז תקרא בה, היא כל הספר, אל תעלעל סתם בכל דף. אל תעבור איתה עוד לילה כשהיא רק פרק. פרק על מדף. אישה יושבת מאוזנת מחכה לך. כריכה נוקשה, אותה חובקת, מחכה. זיפי גברים חרצו פניה כמפת דרכים. חרצו ימיה את ימיך באלפי מילים. כשהיא נפארת אל אלותיך, דמה החם זורם באורכך. היא הצחוק, היא גם דמע, היא מפת דרכים. היא הסיבה לנדודיך, גם הסיבה לגעגועיך. כשהיא חורצת את ימיך, באלפי מילים, אז תקרא בה. היא כל הספר. אל תעלעל סתם בכל דף. אל תעבור איתה עוד לילה כשהיא רק פרק על מדף. תקרא בה. רק תקרא. אוקיי, עכשיו מקשיבים לשיר. Thank you.
יושבת מאוזנת מחכה לך כריכה נוקשה אותה חובקת מחכה ספונים ימיה בין דפיה באלפי מילים זיפי גברים חרצו פניה אתה ההלך בדרכיה אתה מאור לפני עיניה אתה יובל לשפתותיה היא מפת דרכים אתה מצפן בלילותיה אתה פועם ברקותיה אתה הצחוק אתה גם דרך תקרא בה היא כל הספר אל תעלאל סתם בכל דף אל תעבור איתה עוד לילה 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 כשהיא אנחנו יודעים שכל יוצר יש לו איזשהו דחף ליצור דברים. האם את יכולה להצביע מה המניע שלך לייצר את החומרים האלה ולהביא אותם עד כדי הפקה ממשית? כן, אני אגיד לך, אני בן אדם מלאת חפים. אני פשוט, אני חושבת שזה מנוע נפלא, וכשגיליתי שזה קיים בי, עשיתי הרבה דברים בחיים שלי, כל מיני דברים, לא נדבר על זה עכשיו, דברים שלא קשורים למקצוע שלי, שאני מעצבת גינות. אוקיי. שזה גם משהו מאוד יצירתי. זה אומנות לגמרי. אומנות פר אקסלנס, עשו עליי אפילו שני סרטים, והרבה כתבות. אבל אני חושבת שזה הכל בפקאג' דיל כזה, זה חבילה אחת.
אני נמצאת באיזה מקום, יש, אני עושה את העבודה היצירתית, אני מגיעה בלילה הביתה, פתאום בום, שיר. כן. אני יושבת כל הלילה, בלי הגזמה, זה כמו היתוש של טיטוס, זה פשוט תוכן לי את השכל. ופתאום אני שומעת ציוץ של ציפורים, ואני מבינה שבוקר, ואני צריכה ללכת לעבודה. והשיר לאט לאט קוראים אור וגידים, והוא נכתב. דחף? אוקיי. זה הדחף. לא קורה, גם אני לא אוהבת את המילה השראה. זה מילה, היא מאוד נשגבת בעיניי, והיא כאילו, אף פעם לא התחברתי אליה. לך קצת להגדיר עכשיו השראה, מה זה באמת השראה? לא יודעת, לא, זה, אני רק יודעת זה ש... זה רגע של, שהגיע איזשהו רעיון, אבל את יודעת גם במוזיקה, כשאתה מלחין יצירה, אפילו תזמורתית או כל מיני דברים, שיהיה רעיון, רעיון יכול להיות, העניין הוא איך מפתחים אותו. איך מפתחים אותו. כל העבודה של ההלחנה, כל ה... מה מבדיל בין אחד שהוא יודע להלחין, הוא מקצוען יותר, ואחד שרק יש לו רעיונות, אבל כן. הוא לא יודע מה לעשות איתם, זה ההבדל, שלדעת לפתח רעיון ולהוביל את זה לפיתוח. אז אני, אז אני איכשהו הרגשתי ש... שאני צריכה להוביל את זה, להוביל את הדבר הזה, והובלתי, הובלתי עם הרבה מאוד היסטוריה בינתיים, קצרה אמנם, אבל הרבה מאוד, וזה מאוד מרגש, זה סוג של התרגשות כזאת שרק יוצרים יכולים להבין. כן, כשאתה מרגיש שיצא לך משהו, זה יצא לך משהו, ויש לו את הכוח, גם אחרי זמן יש לו את הכוח. גם אם לא כולם יודעים את זה, יום אחד יגלו את זה. הכוח מעצמו, הוא כבר שט לו אי שם. נכון, נכון. רצינו להשמיע מקודם שיר, דילגנו עליו. חברות של קיץ, כן. כן, זהו, עכשיו אפשר לבקש ממשה שישמיע לנו את זה, אבל לפני זה את רוצה להקריא אותו. כן, רציתי לדבר על השוב, אני חוזרת לים, כי אז דיברתי על הים הים של תקופת ילדותי, אבל עכשיו אני רוצה לדבר, בשיר הזה בעצם הים הוא סוג של מאהב בעצם. כן. הוא מפעיל כאן הרבה מאוד, יש את העניין הזה של הריח של הים, שמפעיל את הריסים האלה שלנו בנחירה עם הריח המלוח והטעם המלוח הזה. ובשיר חברות של קיץ, הים פה הן ממש עושות אהבה עם הים, זה שיר שהוא מתנהל לו בעצלתיים, אין שם שעון. לא רוצים שהיום ייגמר. חברות ילדות רחוקות מאלבום, מחגים, הן מבלות יום בים, והים, הן עוד ממש עושות איתו אהבה. יש כאן שערה, יש כאן... ובסוף, יש כאן קטע, באמת, של אחרי, שהן שוכבות על תלולית, והוא מלחך את כפות הרגליים. הייתי רוצה להקריא אותו. בבקשה, בבקשה, בהחלט, בהחלט. חברות של קיץ. לפני שאת מתחילה להקריא, אנחנו נבקש ממשה שיהיה מוכן עם היד על הכפתור. ברגע אבל שסיימת... שהוא לא עשית את ההתחלה של השיר. תגיד למשה. ברגע שסיימת את ההקראה, אנחנו נסמן לו, והוא מפעיל את הש... משה, אתה איתנו? משה, את מפעיל. אנחנו משמיעים את השיר חברות של קיץ, כן? ברגע שהיא מסיימת את ההקראה, אני נותן לך סימן, אתה יודע, כמו זובין מתח, מנצח ותזמורת, אתה לוחץ על הכפתור. קדימה, בואי. טוב. חברות של קיץ. שתיים רצות על החוף. רחוק מבתים נערמים בקומות. רחוק מחגים באלבומי תמונות. שתי רצות על החוף. שתינו. לפעמים את עוצרת, יד לרגל ליד רגל, את כגלגל על החול מתגלגלת. בין חישורייך שמש של קיץ בוערת, אני שרוצה לקפוץ דרכך, מתאפקת. שתי ילדות על החוף, הרחק מבתים נערמים בקומות, גלים סוחפים ארמון נטיפים עם חומות. שתי ילדות על החוף, שתינו. לפעמים את צוחקת, בצחוק מתפרע ברוח, מול ים הסוליסט של אלפי ניגונים. מול ים הצובר יתרון בכל מיקוח. לא קראנו לעשות אהבה ללא גינונים. שתינו צוחקות על החוף. רחוק הגלים לים לוחשים עוד סודות. ושוב למילים קוצפות אל חופים אדבות. שתי ילדות צוחקות, רצות מים אל חולות. שתי צוחקות על החוף, שתינו. שתי צוחקות על החוף, שתינו. אחר כך על תלולית. אנחנו שרועות מלוחות, והוא, עם גליו הקטנים, מלחך כפות רגלינו. משה, אתה איתנו? זהו, זה הרגע. עכשיו משה מפעיל את השיר, תוך כמה דקות אנחנו נשמע.
יש לנו שיר? הנה, השיר מנגן. שתיים רצות על החוף, רחוק מבתים נערמים בקומות, רחוק מחגים באלבומי תמונות. שתי רצות על החוף, שתינו לפעמים את עוצרת יד לרגל ליד רגל, את כגלגל על החול מתגלגלת בין חישורייך שמש של קיץ בוערת. אני שרוצה לקפץ דרכך מתאפקת, ילדות על החוף, רחוק מבתים נערמים בקומות, גלים שוחפים ארמון נטיפים עם חומות. שתי ילדות על החוף, שתינו של אלפי ניגונים מול ים הצובר יתרון בכל מיקוח. לא קראנו לעשות אהבה ללא גינונים, שתינו צוחקות על החור, רחוק הגלים לים לוחשים הצדות, ושוב בלי מילים כותפות אל חופים הדבור. שתי ילדות צוחקות רצות מים אל חולות, שתי צוחקות על החוף, שתינו שתי צוחקות על החוף, שתינו שרועות מלוכות, והוא עם גליו הקטנים מלחך כפות רגליים. כן, זה סיום מאוד מיוחד, בהחלט. נכון, זה גשר. כן, כן. בסוג אחר של... כן. יש לי גשרים בשירים גם. טוב. רצית פה להגיד, הפנית אותו לשתי בחורות. נכון, את השיר הזה אני הקדשתי לחברתי מי שכבר הימים איילה שוגרמן, ולבת דודתי תמירה שעשתה גלגלונים על החוף, תמירה יאיר. יפה מאוד. באהבה רבה. והזמרת אלה דניאל. אלה דניאל, זמרת מופלאה, פשוט נאבקתי עליה. היא ממש כאילו הדבר הכי מתאים שחשבתי שהשיר הזה צריך לקבל. האמת היא ש... והמוסיקה, באמת, כל הנגנים, כולם. כל ההפקה פה היא מצוינת, גם הביצוע וההפקה וכל הקונספציה, יפה מאוד, באמת. מישהי אמרה, קראה לזה, אחת מחברותיי, קראה לזה בלוס כנעני, אני מאמצת. אוקיי. אני לא מתנגד. את יודעת, תמיד במהלך התוכנית אני משמיע לאורח שלי גם משהו מהפלמנקו, כי זה תחום שאני עסקתי בו הרבה שנים,
אני בחרתי להשמיע לך היום אבא ובן. יש גיטריסט אחד מאוד מאוד ידוע בספרד, בשנות ה-80-90 הוא היה במדריד אחד הגיטריסטים האטרקטיביים במועדוני פלמנקו, הוא ניגן בקורל דה לה מורריה, פליפה מאיה. ידוע, אנשים היו באים לטבלאו הזה בשביל לשמוע את פליפה מאיה לפעמים במיוחד, ואני באותה תקופה גם הייתי הרבה בספרד, אז לפעמים היינו נפגשים ומנגנים ועוד חברים וזה, זה שם דבר, פליפה מאיה. אבל כולם ידעו שלפליפה מאיה יש ילד, פנומן, הוא עוד לא מגיע עם הרדליים לרצפה, כי יושב על כיסא, מחזיק גיטרה גדולה של גדולים, ומנדן, אמרו, זה יהיה הפאקו דה לוסיה הבא. זה כשהוא היה ילד, בן 10, אני לא יודע. אני לא ראיתי את הילד אז, אבל עם השנים הוא גדל, היום הוא כבר בחור גדול, כן? קוראים לו חרונימו מאיה. עכשיו, אני לא יודע אם הוא נהיה הפאקו דה לוסיה הבא, כי יש עכשיו דור של פנומנים בספרד, אתה כבר לא יודע מי הכי טוב, אבל הוא באמת בליגה הכי לאומית שיש. עכשיו, מה מיוחד בקטע הזה? הם מנגנים ביחד. פליפה מאיה, יחד עם חרונימו מאיה, האבא והבן, מנגנים יחד. אז אני מאוד אשמח, קודם כל, בגלל שיש לי שורשים ספרדים, כן. אז אני מאוד אשמח לשמוע. אוקיי, אנחנו נשמע את זה, ואחר כך נוכל לדון בזה קצת, תגידי איך התרשמת. אוקיי, מקשיבים.
טוב, הם ממשיכים שם. הם ממשיכים ליהנות, ואנחנו פה נהננו גם. זה נפלא בעיניי, קודם כל בגלל שבאמת, בגלל אימא שלי, כמו שאמרתי לפני כן, הייתי קרובה לזה, לתשוקה הזאת של, כמה שאני יודעת, קצת, מה שאני יודעת על ההשפעה של האנדלוסית והצוענית על המוסיקה. ובעצם הקטע הצועני הוא יותר הקטע של הרגש, הקטע האנדלוסי אולי יותר הקטע של החוזק והעוצמה, לא יודעת, אולי אמרת שטות. זה נתון לפרשנות, אבל הפלמנקו הוא בעצם תוצאה של כמה תרבויות שנפגשו שם בספרד, הצוענים כמובן עם האנדלוסים, ופלוס ההשפעה של הערבים ששלטו שם, והיהודים שהיו לפני... ואומרים שגם מהודו הביאו משהו, קראתי... מקור הצוענים בהודו, אז כמובן שזאת אחת ההשערות המקובלות ש... שורשי הפלמנקו בהודו, זה לא כל כך מדויק, כי עוד לא היה פלמנקו. גם כשהצוענים הגיעו לספרד, עוד לא היה פלמנקו. הפלמנקו היה בסוף ה-18-19. בערך, הוא התגבש על שלושת מרכיביו, שזה גיטרה, ריקוד ושירה, אבל השירה הוא המרכיב העתיק מבין השלושה. לכן השירה יש לה השפעות מאוד עתיקות, רואים שיש השפעה ערבית, למה ערבים שלטו שם, אז מבינים שהשירה היא מאוד עתיקה. גם אם לא קראו לזה פלמנקו בשלבים הראשונים, אבל... כן, ואנחנו דיברנו על זה לפני כן, בשקט שהמיקרופונים היו סגורים, אז זה באמת שהקולות של הזמרים הם קולות אחרים, לא כמו שאנחנו רגילים, הם קולות צרודים, חורקים משהו. גם בזה יש כל מיני אסכולות, יש כאלה ששרים בצורה מאוד צעקנית, ויש כאלה שפחות, אבל צרודים יותר. אבל צרוד וחורק כזה, לא... כן, כן, ברור, זו טכניקה שירה שונה לגמרי, מהטכניקה האיטלקית של הבלקנטו, למשל זמר אופרה, שומע זמר פלמנקו, אומר, וואי, הוא לא שם מקום. מה הוא עושה פה? כן. והכניס אותו לכאן. אבל בפלמנקו, אם תשאיר כמו באופרה, ידידו לך, אה, יאללה, זה לא פלמנקו. זה העולם, כן. טוב, בואי נחזור לשירים שלך. יש לך משהו? אנחנו חוזרים לשירים שלי? מה חשבת שעשינו... רגע, לא, בסדר, אני צריכה לחפש אותם פה, אלוהים. לא, דיברנו על האוף המוזר הזה. ברובלת אופי, כן, כן. שאנחנו נשמיע אוף מוזר. האם את רוצה להקריא את השיר לפני שאנחנו משמיעים אותו? ברור, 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 בטח. בבקשה. בטח, אני רוצה. אוקיי. קודם כל, השיר הזה זה שיר באמת, זה שיר... מאוד... זה שיר שנכתב כתוצאה מאכזבה. כן. של, אני מאוד כועסת על, על העניין הזה של אנשים שהם יכולות ושהם לא עושים דברים עם עצמם. האמת היא שכשפשפשתי בעברי, גם לי היו תקופות כאלה בחיים, אז בוא נאמר שזה אנושי. אבל השיר הזה כתוב על מישהו שבעצם לא עושה עם עצמו כלום. אוקיי, אני אקריא את זה. זה טוב. נראה לי שזה יספיק שאני אקריא. כן. אין לו צ'אנס לאוף המוזר הזה. הוא מתעורר כך כל בוקר, חושב על אותה אגדה. מזדקף, הוא מבריש את האפר, מנער החול במרוצה. הוא רץ ועוגד את ידיו, מליט ראשו מהאור, עת לאט מצמיח כנפיו, פורס עברות כציפור. והוא רץ. הוא רק רץ. אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה. אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה. היא מקשיבה לכנפיים. יש לו פינה בליבה. עיניה נוסעת לשמיים, אך הוא רץ. לא ממריא בלי סיבה. והוא רץ, הוא רק רץ. אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה, אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה. מסתרך הביתה עוד ערב, שוב תולה כנפיו על קוליו, מטלפן ועונה לה בערך, ומשיל עוד יום מעליו. רגליו כושלות, כתפיו שחות, מכביד מסע העברות, כל הדרך, כל הדרך, כל הדרך. הוא יתעורר כך כל בוקר, יחשוב על אותה אגדה, ינער את החול והאפר, ואולי ימצא כבר סיבה. ואולי ימרי בלי סיבה. כאילו, מה שאני אומרת פה, אתה מצמיח כנפיים? יאללה, תעוף! זה המסר. בהחלט. אז עכשיו זה הזמן הכי נכון שנקשיב לשיר, ונראה איך הוא נשמע עם המלודיה, עם העיבוד ועם הביצוע. אוקיי?
מתעורר כך כל בוקר, חושב על אותה אגדה, מזדקף ומבריש את האפר, מנער החול במרוצה. הוא רץ ועוגד את ידיו, מליט ראשו מהאור, את לאט מצמיח כנפיו, פורס עברות כציפור. והוא רץ, הוא רק רץ, אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה, אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה. מקשיבה לכנפיים, יש לו פינה בליבה, עיניה נוסעת לשמיים, אך הוא רץ לא ממריא בלי סיבה. והוא רץ, הוא רק רץ, אין לו צ'אנס לעוף המוזר הזה, אין לו צ'אנס לעוף. הביתה עוד ערב, שוב תולה כנפיו על קוליו, מטלפן ועונה לה בערב, ומשיל עוד יום מעליו. רגליו כושלות, כתפיו שחות, מכביד מסע העברות, כל הדרך, כל הדרך, כל הדרך. הוא יתעורר כך כל בוקר, יחשוב על אותה אגדה, ינער החול והאפר, ואולי ימצא כבר סיבה, ואולי אמרי בלי סיבה. אוקיי, יש לך משהו להוסיף על מה ששמענו? כן, קודם כל, קודם חוץ כל מזה שזה היה יפה מאוד. תודה, תודה. יונתן בלומנפלד, אחרי שאושר בארמון של נטיפים, ממש כשכתבתי את השיר הזה, אמרתי, כתבתי אותו ליונתן. זה אחד. כן. ועוד דבר שאתה, ידעתי, טיילתי באיזה יום אחד באוסטרליה, ובאה לי השריקה, באה לי המוסיקה של ההתחלה בראש, ואמרתי, שריקה, אני רוצה שרקן. השיר יתחיל בשריקה, זהו. יפה מאוד, אז מימשת את כל הבאנו שרקנית. מימשת את כל הפנטזיה, מה שעבר לך בראש באוסטרליה, לעומת זה וזה פה ושמה. וזה שאת מצליחה להוציא לפועל את כל הרעיונות, זה בהחלט ראוי להערכה, כי זה לא פשוט. אנחנו יודעים שאנשים לפעמים יש רעיונות, אבל טוב, נעשה את זה פעם אחרת, עכשיו זה פה שם, אבל את מתגייסת. אני מתגייסת בתוך ימבה של עבודה אחרת, בטירוף. בדיוק, כי את עובדת בעוד משהו, כן, כן, כל הכבוד, יפה מאוד. אז מה התוכניות שלך קדימה? אנחנו מתקרבים טוב, לסוף אז התוכנית. אז זהו, אני רוצה לדבר על השיר את בוי. את אמורה לסיים את האלבום הזה, לא? כי בסוף כן. כמה היו? 10 שירים? 8 בינתיים. 8, אוקיי. אני אתרושש פשוט, כי זה, אני כל כך... כמה יש לך עד פה? עד כה? אצלכם יש שישה. שישה, עוד שניים. יש לי עוד שניים. עוד שניים ויש לך אלבום. ואולי, כן, ואולי, אני יודעת, אני לא יכולה. פתאום בוקר אחד אני מתעוררת ויש לי שיר בראש. ברגע שיהיה אלבום, תצאי גם במופע. אוקיי. זה תארגני צוות קטן, קומפקטי, תמצאי מישהו שישווק לכם את זה, ואז יהיה בהחלט מופע ואלבום. עכשיו, השיר הבא... תעשי וידאו קליפים לכל שיר. כן. כן, כן. אז זהו, יש לי, דרך אגב, יש לי שני קליפים. קליפ אחד על רקוויאם לגננית, וקליפ אחד על אין לו צ'אנס לעוף המוזר. אני חייבת לציין שזה הילדים שלי, הבנים שלי. רן ביים ועשה את הקליפים. כן. ואוני צייר את הקליפ, הקליפ אין לו צ'אנס לעוף המוזר.
המוזר הזה, הוא מאויר, וזה היה בערוץ 24 וב-IL. יפה מאוד. אז זה נכנס, קיבל מקום מכובד. נו, אז יופי, תגייסי אותם לשירים הנוספים. למרות, לא, הם כולם, הם אומנים, קשה לי לגייס אותם. אתה יודע, אוני הולך עם הזה שלו, הם לא, זה לא קל לגייס אומנים ולהגיד להם, מה אתה רוצה? ספרי לי את זה, אני מכיר את זה. אז זהו, אז זה באמת, טוב, אז עכשיו אני רוצה לדבר על השיר הבא, הוא שיר מאוד מאוד מיוחד. קודם כל, קראתי לזה קצת התאבדות, כי גייסתי את הקמרת הישראלית, הירושלמית הישראלית, 13 נגנים, אנסמבל של 13 נגנים, חוץ מזה אבובן, וחוץ מזה שני גיטריסטים, ווואלה, שעטתי עם השיר הזה, בואי לשדה פתוח. עכשיו, יש לשיר הזה הסבר שהוא קצת מסובך, אבל אני אקריא אותו. אני אקריא אותו, וכל אחד ייקח אותו לאן שהוא רוצה, כי יש פה הרבה פנטזיה. כן. להקריא? כן, בהחלט, בהחלט. אוקיי. ואחר כך אנחנו משמיעים את השיר, משה ישמיע. כן, אבל חכה, אני אקריא, ואני רוצה גם להגיד איזה שתי מילים, כי גם הוא מוקדם, טוב, בסוף אני אגיד. אוקיי. בואי לשדה פתוח. היא פותחת דלת. רוח מפזר עלים בגן. מלחשש במתק בין עגלי הטל. בואי לשדה עם שחר, קרן אור תחשיף ענן. בין זריחת חמה וסהר, סוד פנייך, חיוך קטן. אל תלכי מביתך, את יבחש הרוח, שערך וצחוקך ויפרע. יחולל עם גופך בשדה פתוח, עד תהי שלא לעד, עד תהי שלא לעד, אל תהי שלא. היא תפתח את השער, רוח יבדר צעיף תחלחל. ילטף העורף, יסתודד עם שחור טלטל. בואי ונמרי עם שקט, דעי מבלי לחבור בזמן. תצבעי עם שמש קשת, זיו שקיעה בשולי ענן. אל תלכי מביתך פנסער רוח, את ליבך בדרכך הוא יפרע. יחולל עם נפשך בשדה פתוח, את תהי שלא לעד, את תהי שלא לעד, אל תהי שלא. אופק יתקדר עם ערב, היא תרחיב עוד צעד, רוח בלי לחשוש ירגיז ברק. רם יתגלגל בקול, תרעים כהד הארץ, ממרום יקה בעוז מטר. בואי עם ניחוח גשם, מור שדך לך רענן. תרקדי את כלות הכוח, סוד פנייך יסתיר ענן. הנה בא הגשם, הוא מקיש בעוז. היא פותחת דלת. משה, אתה משמיע לנו את השיר, בואי לשדה פתוח. היא פותחת דלת, רוח מפזר עלים בגן. מלח שש במתק. בואי לשדה עם שחר, קרן אור תחשיף ענן. בין זריחת חמה וסהר, סוד פנייך חיוך קטן. סוד פנייך. אל תלכי מביתך, את יבחש הרוח, שערך וצחוקך ונשאר הרוח ליבך בדרכך הוא יפה
אל תהי שלי לעד, אל תהי שלו. אופק מתקדר כבר ערב, התרחיב עוד צעד, רוח בלי לחשוש ירגיז פעם. מתגלגל בכל תרים כהל הארץ, ממרום יקה בעוז מתן. טוב, על רקע השיר הנפלא הזה, אגב, זה השמעת בכורה. כן, זה השמעת בכורה, אני יכולה להגיד, האחיות ג'אמשיד, עדן ושיילי ויוסף הלל. כן. וכמובן, האנסמבל של הקאמרטה הישראלית. כן, בהחלט, זה נשמע נפלא, ואני מאחל לך הצלחה בכל הפרויקטים קדימה. תודה. ואנחנו חייבים לסיים, כי עשו לי סימן שאנחנו צריכים לסיים. שאנחנו עברנו את הזמן? צריכים לסיים, עוד מעט תהיה חדשות. אוקיי. בכל אופן, אני מאוד מודה לך שהגעת לאולפן. אני מודה לך, היה כיף. שיהיה בהצלחה עם כל מה שאת עושה קדימה. תודה, תודה. אז כאן אנחנו מסיימים תוכנית נוספת של שיחה בין מוזיקאים. תודה רבה למשה ירונסקי על הביצוע הטכני, ותודה רבה לדפנה דה פריס. תודה לכם שהייתם איתנו כאן בלדיולר רדיו קסם 106 FM. להתראות בשבוע הבא. אחלה. עכשיו גם באינטרנט. כנסו לדף הפייסבוק שלנו ולחצו על הקישור עם תמונת הרדיו להזנה. ניתן גם להזין לנו בשידור חי על גבי ה-www. אז למה אתם מחכים? תנו לנו בלייק. כנסו עכשיו.